תודה רבה לפרופסור יוסף טבורי, ואנחנו נעבור ממעגל החיים אל עזרת הנשים, עזרת הנשים, השתנותה של עזרת הנשים באדריכלות בית הכנסת במהלך הדורות. ואת זה ישמיע לנו פרופסור דוד קסוטו מאוניברסיטת אריאל. אציין כמה פרטים חשובים מקורות החיים של דוד, פרופסור דוד קסוטו. הוא היה ילד מסתתר בתקופת השואה, גדל בבית זקנו הרב פרופסור קסוטו, פרשן המקרא וההיסטוריון הידוע, ואחר כך כאן עם, כמובן כשהגיע לארץ למד ארכיטקטורה בטכניון, והיה גם בונה ערים במשך השנים, תכנן עשרות מבני ציבור, מבני מגורים, גם בארץ וגם בעולם בכלל, וחבר מועצת הנהלת יד בן צבי, יושב ראש חברת יהודי איטליה בישראל, ומי שהיה איתנו בוודאי יחד עם מרכז דן, אנחנו זכינו להשתתף בכנסים שהמרכז הזה קיים יחד איתנו, ואני מקווה שעוד נחזור לזה גם אחרי תקופת הקורונה בעזרת השם. יושב ראש חברת מוריה העירונית הממשלתי שבמסגרתה תוכנו, רק אני אומר מבחינת העשייה, העשייה שלך בעניין הזה, כל מה שקשור לבנייה ולאדריכלות, ואציין שכבר ב-2013 הוענק לו תואר יקיר ירושלים. אם כן, פרופסור דוד קסוטו ידבר על השתנותה של עזרת הנשים באדריכלות בית הכנסת במהלך הדורות. בבקשה דוד, 20 דקות, כמו כולם. בבקשה. רק שאפשר יהיה להכניס את זה. איך להביד את ה... טוב, גבירותיי ורבותיי, חבריי למושב הזה, שמעון, הרב טבורי, כל הציבור המכובד, שמעון הזכיר מקודם שכדאי לעשות עוד כמה נושאים, ואני חושב בית כנסת אומרים שהוא בניין, אבל למעשה זה 10 יהודים, היום כבר אומרים ש10 יהודיות, אז אבל מקווה זה בניין, אז אני חושב שכדאי להקדיש למקוואות גם כן נושא. אני בהתחלה רציתי להשתתף בפאנל שירכז יעקב עדני, אבל אמר לי שמעון, לא, זה רק נשים, ולא רציתי לשנות את מיני, אז החלטתי לוותר ולהיכנס רק לעזרת הנשים בשלב הזה. עכשיו אני, עזרת הנשים מתחילה בעזרת הנשים בבית המקדש. זה היה, אתם יכולים לראות כאן, שעזרת הנשים הייתה במקום, אני לא יודע אם החץ מופיע כאן, אתם רואים אותו, לא רואים אותו. הנה, רואים. זאת עזרת, בעצם עזרת הנשים הייתה, אולי נגדיל את זה, זאת עזרת הנשים הייתה בכניסה לבית המקדש, ואנחנו רואים שעזרת הנשים הייתה מקום שגם ישראל וגם הנשים היו משתתפות בו.
בהתחלה מדובר על שמחת בית השואבה, היה מדובר שנשים היו בפנים וגברים היו מסביב, מבחוץ, וראו שיש יצרים וצריך להפסיק את זה, אז החליטו לשים את הנשים מבחוץ ואת הגברים מבפנים, וזה לא עזר, הגברים האלה, אוי ואבוי. אז בסופו של דבר הקימו גזוסטרות מסביב, ואנשים היו מוגבהות, ולא הייתה שם שום סכנה בעצם שיהיה מחשבות חטא. אז עכשיו אני רוצה להביא כאן שתי ברייתות מאוד חשובות, כי שתיהן אומרות כביכול אותו דבר, אבל לא. הראשונה בתוספת מגילה היא המוקדמת ביותר, בבבלי היא המאוחרת ביותר. אז ביום טוב יום טוב מעלים חמישה לקריאת התורה, ביום הכיפורים שישה, בשבת שבעה, ואם רצו להוסיף אל יוסיפו, דברי רבי ישמעאל. רבי עקיבא אומר ביום טוב חמישה, ביום הכיפורים שבעה, ובשבת שישה, ואם רצו להוסיף מוסיפים, והכל, וכאן הנקודה המעניינת, הכל עולים למניין שבעה, אפילו אישה, אפילו קטן. זאת אומרת, יושבים כולם יחד, ומי שיודע לקרוא, לא מדובר על מי שלא יודע, אבל אם אישה יודעת לקרוא, היא עולה למניין שבעה, זאת אומרת, היא אחד משבעת הקרואים, וגם ילד אם הוא יודע לקרוא. עכשיו, הברייתא בתוספתא אומרת, אין מביאים את האישה לקרוא את הרבים. לעומת זה, בבבלי, אותו דבר, הכל עולים למניין שבעה, ואפילו קטן ואפילו אישה, אבל אמרו חכמים, והאבל הזה הוא לשון הסתייגות, אם אישה לא תקרא בתורה מפני כבוד הציבור. זאת אומרת, אם יושבת אישה, ככה אומרים בבבלי, בברייתא שבבבלי, אם יושבת אישה בתוך הקהל, יודעת לקרוא, אבל היא לא תקרא כדי שלא ייפגעו הגברים שלא יודעים לקרוא. אני מתייחס עכשיו למה שכתוב בברייתא שבתוספתא. אין מביאים את האישה, זה לא, הכל עולים למניין שבעה, אפילו אישה, אפילו קטן. אין מביאים את האישה לקרוא את הרבים. כאן אין הסתייגות. אין אבל, כמו אבל אמרו חכמים. יש רק אין מביאים את האישה לקרוא את הרבים. מה המשמעות הדבר? שאם לא הייתה אישה בין היושבים בבית הכנסת, לא הולכים להביא אותה מבחוץ. זה סיפור אחר לגמרי. זאת אומרת, אין כאן הסתייגות מהאישה שיודעת לקרוא ויושבת בבית הכנסת. אז כאן אנחנו רואים שבעצם נשים ישבו בבית הכנסת יחד עם הגברים. זה מאוד חשוב לציין את זה. עכשיו, אנחנו, בתי הכנסת הראשונים היו בבזיליקות. כאן יש תמונה של בזיליקה נוצרית, אבל בזיליקות היהודיות היו אותו דבר. כאן אנחנו רואים שיש אולם תווך, ויש משני הצדדים שתי סתראות, מכל צד שתי סתראות. בתי הכנסת לרוב הייתה סתרה אחת מכל צד. עכשיו אנחנו רואים כנסייה, לדוגמה. זאת הכנסייה בחורבת חשק, שמצאו אותה, ומצאו שהיה אולם תווך, שתי סתראות, ועל הסתראות הצדדיות היה מעין יציע. אולי גזוסטרה, כן? ונשים היו יושבות בכנסיות, היו יושבות לחוד מהגברים. וזה אחר כך השתנה. אבל בהתחלה הנשים ישבו נפרדות מהגברים. מכאן נובע גם ההשתנות אצל הגברים. אם אנחנו נסתכל, נראה למשל את בית הכנסת בקורזין, שזה שחזור שלו, גם שם היה יציאה, ופה כבר הנשים יושבות בעזרת נשים. זאת אומרת, בתקופה הזאת, אנחנו מדברים על המאה החמישית, נשים יושבות בעזרת נשים, ולא יחד, כמו שראינו בברייתות שקראנו קודם. זאת אומרת, כאן יש כבר שינוי. עכשיו, אני עובר לימי הביניים, בתחרית מגרמניה,
מהמאה י"ד, שנעשה על ידי מומר בשם יוהנס פפרקורן, ואנחנו רואים שאנשים יושבות בחוץ, אין להם עזרה מיוחדת, הם יושבים בכניסה. וזה תקופה שלמעשה אנשים היו באות, אנחנו רואים גם שיש בין הנשים האלה, אני לא יודע אם אפשר לראות את זה בבירור, אבל גם נשים עם תינוקות, מחזיקות תינוקות בידיים, והם במבואה של בית הכנסת, לא בבית הכנסת. אנחנו מצד שני ראינו גם דבר אחר, וזה תופעה מעניינת, ישנו נוסע בתקופה של בתקופת ימי הביניים, סוף ימי הביניים, גוי בשם תומאס פלטר, והוא כותב שהוא ראה דבר מעניין, תיאר את בית הכנסת ותפילתם של נשים במרתף, זה היה באביניון, נשים במרתף שהאור חודר אליו מערובה שנמצאת שבחדר העליון, כלומר דרך חור ברצפה, הם היו רואות מה קורה אצל הגברים. דבר, זאת אומרת, נשים יושבות במרתף. החידה עובר 200 שנה יותר מאוחר באותו אזור, והוא אומר, הוא כותב, תחת בית הכנסת יש בית כנסת של נשים, ויש ערובות בקרקע של בית הכנסת, שמשם רואות ספר תורה, ויש להם חזן, חזנית, אישה שמתפללת לנשים בלעז. זאת אומרת, זה תופעה מעניינת. קודם כל, הנשים במרתף. אתם רואים במיניאטורה הזאת, זה היחידה שישנה שאולי זאת הכוונה. זאת אומרת, רואים את החזקת ספר התורה, הרב עומד על גבי תקרה, ומתחת רואים קבוצה של כנראה נשים, הגברים נמצאים כולם יחד עם עם הרב, הנשים נמצאות למטה. זו תופעה מעניינת, איפה היו הנשים. כאן אנחנו רואים את בית הכנסת בוורמייזה, וורמס, ואנחנו רואים כאן שיש שני בתי, יש בית כנסת של גברים, זה שאתם רואים למטה, אם אני אראה אותו עם החץ, לא, החץ לא מופיע כאן, אני, החלק התחתון זה הגברים, דרך אגב, העיגול שם בסוף זה הקפלה של רשי, ואנשים היו בבית כנסת משלהם, ורק שני חריצים, כאן זה נראה כדלתות, אבל לא, היו שני חריצים צרים שמשם, תודה רבה. אתם רואים, זה בית הכנסת, זה עזרת הנשים, וכאן היו שני חריצים שמשם יכלו לשמוע, ומתואר שהנשים, הייתה אישה שמדברת איתם בלעז, בלשונן, ומתארת מה שקורה בעזרת ישראל. זה בוורמייזה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על בית כנסת מה-14 בוורמס. ואם אנחנו נסתכל, נראה כאן את בית הכנסת של הנשים, זה באותו וורמס, והם דרך חריץ שומעות מה שקורה בבית הכנסת של הגברים, וזה פחות או יותר המצב שהיה בגרמניה באותה תקופה. באיטליה היה קצת יותר התחשבות בנשים. כאן אנחנו רואים את אחד מיניאטורה מאיטליה, המראה פנים של בית הכנסת, עם איכל, האיכל הוא כאן, עמוד התפילה הוא כאן, ואולי העזרת התיבה היא במקום הזה, אחורית לבית הכנסת. אבל מה שמעניין אותנו זה הפרגוד הזה, שמשמש, זה כבר לא חריץ, הן נמצאות מאחורי איזשהו קיר ופרגוד. דרך אגב, המרדכי
אחד האנשי ההלכה במאה ה-14 מתאר שגברים פרסו תליתות כדי להפריד בין הגברים לבין הנשים. זאת אומרת, יש כאן איזשהו תופעה של הפרדה מסוג אחר. בספרד המצב היה כבר יותר טוב. אנשים היה להם עזרה למעלה בקומה שנייה, והם צפו בתוך האזור שלהם אל החלל. זה דרך אגב בית הכנסת שנקרא היום, זה היה כנסייה בשם אל טרנזיטו, אבל למעשה זה בית הכנסת על שם שמואל הלוי אבולעפיה, וכאן היה מקום מושבו של הרב אבולעפיה, וכאן ישנם לאורך הקירות כתובות בעברית, אין ספק שזה בית כנסת, ולמעלה היה מקום לנשים. אותו דבר אנחנו נראה גם בבית הכנסת בקורדובה, על שם שמואל בן אפרים מחאב, שאותו שוב בית כנסת, ועזרת הנשים מוגבעת בקומה שנייה, והן צופות מלמעלה אל מה שקורה בעזרת ישראל. הדבר המעניין זה כתובת שישנה בטרני באיטליה, והטרני אתם יודעים שישנו פרשן ידוע, רבי ישעיהו מטרני הראשון, ואנחנו מדברים כאן בשנת 5,007, 1247 ליצירה, נבנית זאת הבירה על יד מבין נעים החבורה, בחיפה גבוהה והדורה, וחלון פתוח לאורה, ושערים חרשים לסגירה, ורצפה למעלה סדורה, והצטבעות לישיבת אורחי שירה, להיות צדקתו של אותו מבין, אותו נעים החבורה, הרבי ישעיהו מטרני, קראו לו המבין מטרני, כנראה שזה בית הכנסת שלו, להיות צדקתו שמורה לפני שוכן בשמי שפרה. 1247, דבר מרתק, ועזרת נשים לא מוזכרת בכלל. ודרך אגב, באיטליה הייתו תקופות שעזרת הנשים לא הייתה קיימת. אנחנו יודעים שהרמח"ל, הרבה יותר מאוחר, רבי משה חיים לוצאטו, לא חשב שנשים לא צריכות לבוא לבית הכנסת. כאן אנחנו רואים בית כנסת טיפוסי איטלקי, ואנחנו רואים שהוא מופרד לשני חלקים. זאת אומרת, זה מעניין לציין, הבימה מאחור במערב, והארון קודש במזרח, ועמוד התפילה על יד ארון הקודש. זה משנת 1247, אנחנו רואים את המצב הזה של דו-קוטביות בבית הכנסת, אין כאן איזשהו רמז לקיומה של עזרת נשים. זה בית כנסת בקרפנטרס, והבית הכנסת הזה הוא מאוחר, הוא מראשית המאה ה-17, אבל הוא נבנה על סמך בניין שהיה קיים קודם. וכאן אנחנו רואים באמת את עזרת הנשי, את הבימה המובעת, הארון הקודש ועזרות הנשים בגובה של הבימה. הדבר המעניין הוא, אם אנחנו נסתכל עכשיו תמונה של בית הכנסת הזה, שהוא אומנם, כפי שאמרתי, באוחר, אבל במתכונת של בניין קדום, ואנחנו רואים כאן את הבימה או את התיבה מוגבעת באותו גובה של עזרת הנשים. קיים עד היום. זה קיים עד היום, כן. אבל זה, כפי שאמרתי, מאה 17, אבל גם קודם, כנראה בהשפעה ספרדית, כי בעצם זה בא מהעולם, מספרד. כן, 5 דקות. בסדר. זה הארון קודש של אותו בית כנסת. אז אני אזרז, אחד הדברים הכי מעניינים, זה בית הכנסת, הבימה בבתי הכנסת בספרד, זה בורסה. בית כנסת שנקרא בית כנסת מיור, שהיו מגורשי ספרד ממיורקה, ואנחנו רואים שתי בימות,
בימה אחת עליונה ובימה תחתונה, בימה עליונה בגובה של עזרת הנשים. עכשיו, מעל הבימה הזאת קראו בתורה ותפילות נשגבות. בבימה התחתונה השתמשו בזה בשביל הפייטנים. פייטן היה, היו יושבים מסביב, והפייטן היה מתחיל ומחלק את הפיוט גם לבני הקהילה שישבו איתו. הנשים ישבו בגובה של הבימה החשובה. אני קפצתי על אחד, וכאן אנחנו רואים בית כנסת החרידה, גם כן באיסטנבול, הפעם לא בבורסה, שוב בימה עליונה, בימה תחתונה לפייטן. הנשים ישבו מאחורי הבימה העליונה והיו סמוכים לבימה. וכאן אני, סליחה, אני רוצה... אני לא שמעתי את השאלה. מה, אני שואלת, מה, קודם כל שלום לך, פרופסור. אני שואלת, מה קורה עם צפון המגרב, מרוקו, טוניסיה, אלג'יריה? בצפון, במגרב כמעט ולא היו עזרות נשים. כמעט ולא. צריך להגיד, מה ששמענו היום מהרב מסס, זה היה גישה מאוחרת מאוד של התחשבות בנשים. דרך אגב, בבתי הכנסת באיטליה הייתה תפילה מיוחדת לנשים. מי שברך אמותינו, שרה רבקה רחל ולאה, הוא יברך את כל בת ישראל שעושה מעיל ומטפחת לכבוד התורה, המתקנת נר לכבוד התורה. הקדוש ברוך הוא ישלם שכרה וייתן לה גמולה הטוב, כמו ונאמר אמן. בכל אופן, הייתה תפילה מיוחדת לנשים, ונשים היה להם תפקיד. הן היו מגלגלות את החיתול שהיו מגלגלים בו את התורה, היו מביאים את זה לעזרת נשים שיגלגל, יכינו אותו אחר כך, אחר כך. אני, אם לא, אני לא אספיק. וכאן ישנו תפילה של, בספר של רבי יהודה אריה ממודנה. יש תיאור של המנהגים היהודיים. סטוריה דהיריטי אבראיצ'י, והוא כותב באיטלקית, אני מתרגם, יש אזור מופרד מלמעלה או בסמוך עם סבכות מעץ עבור הנשים, 1678, ששם המתפללות רואות את כל מה שקורה אך אינן נראות על ידי הגברים, והן לא מתערבות עמהם כדי לא להסיט את המחשבה מהתפילות או גם להתמנע ממחשבות חטא. זה 1678. טוב, אני מראה כאן, אני אקפוץ, כי זה פשוט, זה בית הכנסת בוונציה. עשו שמה, הוסיפו שם עזרת נשים מאוד מאוד מעניינת, היקפית, ואנחנו נראה אותה כאן. אוי, זה ברח, אני לא יודע למה. זהו, עכשיו אתם רואים. זה עזרת הנשים ההיקפית, שמשם האנשים יכלו לראות מה קורה בעזרת ישראל. כאן אנחנו רואים את אותן עזרת נשים, ששם היו סבכות, ואנשים יכלו לראות, כפי שאומר רבי יהודה אריה ממודנה. הדבר המעניין הוא, שבווילה, בוונציה, קיימו את הקומדיה דלארטה, בצורה כזאת, שזה גויים, זה לא יהודים. ואנחנו רואים שהגויים האלה יושבים גברים למטה והנשים למעלה, חלקן מנגנות, וכאן מורידים את הדרקון הזה כאילו לתוך החלל. זה יש ביטוי, האלוהים הוא במכונה, דאוס אס מכינה, וזה בעצם מה שהם עשו כדי להראות לעשות את ההצגה. אותו דבר בית כנסת הספרדי הגדול בוונציה, ועל אלה אני אקפוץ, אני אעבור רק לבתי הכנסת בארץ ישראל, זה ברבי הצדיק הלבן בצפת, כאלה היו כולם. עזרת הנשים באותה תקופה הייתה מצומצמת מאוד, אם נכנסו כאן 80 גברים, נכנסו כאן 20 נשים. והדבר הכי מעניין, ובזה אני אסיים,
רגע, זה אותה הבנה. הגוי הזה, פייטרו דה לה ואלה, עובר בחלב בשנת 1620. והוא מתאר את בית הכנסת בצורה מעניינת. הוא מובל על ידי יהודי שמלווה אותו. הוא אומר, יש בית כנסת מעניין. וכאן יש צד אחד שהוא מחוסה ובנוי, וצד שני שהוא חצר פתוחה. ובמבנה הבדוי יושבים היהודים הערבים, מה שאנחנו קוראים מוסתערבים. הם יושבים במבנה המחוסה. במבנה הגלוי יושבים היהודים הלבושים כמו אירופאים. והדבר המעניין, שלא כמו אצלנו באיטליה, אומר הגוי הזה, הם לא יושבים יחד לחוד נשים וגברים, אלא יחד משפחות משפחות. 1620, מה משמעות הדבר הזה? אלה היו יהודים שבהתחלה התנצרו, קונברסוס, והם בספרד נהגו ללכת לכנסיות ולשבת יחד. הם ברחו מספרד והגיעו למזרח והגיעו לחלב, ושם הם חזרו ליהדות, אבל המשיכו לקיים ישיבה משותפת בבית הכנסת. אז זו תופעה מעניינת. תודה רבה לכולם.